תסתכלו, האישה הזאת נתקעה ברכב. בואו נבדוק אם היא בסדר. סליחה, צריכה עזרה? נגמר לי הדלק, ולא שמתי לב. אבל אני יודעת שיש ארגון ידידים, אני בדיוק מחייגת עליהם. שלום. שלום. נגמר לי הדלק, ולא שמתי לב. יכול לבוא לעזור לי? כן, אוקיי, אני קרוב אלייך, אני עוד 10 דקות מגיעה. תודה. שלום. אני הבאתי דלק. תודה. זאת העבודה שלך? לעזור לאנשים בכביש? לא, אני מתנדב בזה. יש מלא אנשים בארץ כאן שפשוט מתקשרים אלינו ואנחנו על הדרך להביא להם מה שהם צריכים. נגיד היא התקשרה אליי בשביל שאני אביא לה דלק, אז ככה אני עשיתי. יש לך אבן לתת לנו? הנה אבן שאתם מחפשים. תודה.